להתרגל. היסטוריה בכדורסל הישראלי. כשכל הירוקים זרמו מהענפה לפרקט ברוממה, לתוך לילה של שחרון חושים במועדוני הכרמל, גל מקל הקפיד להישאר סחי. גל מקל, he's a white boy. He has no rhythm. הרי עוד כמה שעות הוא על המטוס, וממש לא מדובר בחופשת הקיץ. We like Gal Mikel a lot. We're looking forward to having him with us. להיות השני ש... זו אולי לא דרך להכניס את עצמך לדפי ההיסטוריה, אבל תאמינו לגל מקל, אין לו כספי על הכתפיים ולא כסף מול העיניים. היית אומר לי זה לפני שנה, הייתי אומר לך אפילו פחות משנה, הייתי אומר לך שזה ללא ספק חלום. אולי הספקתם לשכוח, אבל עד לא מזמן מקל שימש כפרזנטור לספסלים בנוקיה. אירופה לא נתנה לו טרמפ לאמריקה, ואפילו בחודשי הקיץ המאמן הלאומי לא בדיוק עלה על הגל. אני חושב שמה שהם עושים לגל זה לא הוגן. סך הכל סיים אותו במצב כמעט בלתי אפשרי. תכף נוביצקי ווינס קארטר יהפכו לשותפים טבעיים, ואם רי קרלייל עדיין מתלבט, כדאי לו ללמוד את לקח מקאבי. אם לא תשתף את מקל, יום אחד הוא עוד ייקח נגדך אליפות. מקל מחליט לקחת את האחריות על עצמו, ועושה את זה! איזה מהלך של גמר, מהלך של אליפות, גל מקל!